היום הוא יום שיכנס להיסטוריה, שיעברו החוקים האלה בקריאה ראשונה. אקדח שמונח על השולחן במערכה הראשונה יורה במערכה השלישית. חבר הכנסת לשעבר מוסי רז, שלום. שלום, שלום, שלום זה אנחנו. חקל זה כמובן חבר הכנסת לשעבר, אבל אני שואל האם זה גם חבר הכנסת לשעתיד? אין לי מושג, אתה יודע למי ניתנה הנבואה. אני אגב הייתי 17 שנים חק לשעבר, והיו שנים שחשבתי שאין שום סיכוי שאני אחזור, וחזרתי פעם שנייה ואפילו פעם שלישית. האם תהיה פעם רביעית? ככל הנראה לא, אבל הכל יכול להיות. סימן שמפלגת מרץ שלראשונה לא עוברת את אחוז החסימה, אתה במובן מסוים אומר שיכול להיות שתם הפרק שלה במפה הפוליטית, כמפלגה. תראה, מרץ, לא תם הפרק, מרץ לא תרוץ עצמאית יותר, אבל כן תרוץ בפורמט חדש עם מפלגות אחרות, והיא גם רצה בתרוץ לחלק מהבחירות המוניציפליות, יש למרץ תומכי. ומפלגת מרץ שלא עוברת לראשונה את אחוז החסימה, ומפלגת העבודה שנמצאת על המנדט החמישי בקושי, זה תנועה של העם ימינה, או שזה צירוף מקרים, או כל הסבר אחר שאני לא מכיר? בשנים האחרונות, תראה, יש תהליך של 30 שנה, של זניחת הצדק החברתי, הצדק בכלל, הסוציאל דמוקרטיה, זה לא מעניין את הציבור, הגיע לשיא עכשיו. יש בשנים האחרונות תהליך ימינה גם בנושא המדיני, החל מ-2002 ישראל איננה מעוניינת בשלום יותר, זה שינוי דרמטי. וכמובן גם אנחנו זוכרים שיש כאן גם, יש כאלה אומרים שזה לא יפה לדבר על זה, אבל יש גם תהליכים שטבעיים, נקרא לזה כך, שמביאים לזה שיש יותר מצביעים חרדים ופחות מצביעים שמאלנים. אמרתי לך לפני שנדלקה המצלמה שאני מעריך אותך שאתה כאן, כי אולי חלק מצופנו, לא כולם, ישפשפו את העיניים חזק חזק ויגידו, מוסי רז מרץ מתראה לערוץ הידברות, מה קרה פה? לא, אני לא חושב שמישהו ישפשף את העיניים, אני מתראיין הרבה לערוצים חרדיים ולערוצי ימין, ופוגש הרבה ציבור חרדי, ופוגש הרבה ציבור ימני. רק אתמול הייתה לי אומנם ציונות דתית, אבל זה היה לי מפגש כזה, אני עושה את זה כל הזמן, אני לא רואה בזה איזה דבר... מצוין, לכן אני אומר, לכן הערכה אליך, אבל... דווקא בגלל זה אני רוצה לשאול אותך. מצד אחד דיברת על המפלגות החרדיות ועל הציבור החרדי שגדל, מצד שני אתה מרגיש שאתה... אגב, אני אומר גדל זה בסדר גמור, זה זכותו, פרו-פו, הכל טוב, כן? לא אמרתי את זה לבד. השאלה היא כזאת, לאן מערכת היחסים בין הכוחות הולכת? כי תמים מי שלא יכול למתוח קו על אופי האוכלוסייה שנמצאת כאן, ותמים מי שלא יכול למתוח קו על אופי האוכלוסייה שלא נמצא כאן. לאן הדבר הזה הולך? תראה, אני חושב שראשי השלטון צריכים להבין שיש דברים שלא יכולים להיות ככה בהכרעת כף. אני אומר את זה בצער, תראה, יש דוגמה דיון על גיוס חרדים. אני נגד גיוס חרדים, אבל אני אומר, נגיד אפילו שהייתי בעד, תראה, אם כולם מתגייסים, נגיד שהייתי בעד, זה לא יעזור, החרדים לא יתגייסו. ולכן אתה נגד? כי לא זאת הדרך? לא, אני נגד כי אני בעד צבא מקצועי, כי אני נגד כפייה, כי אני חושב שהצבא יכול להסתדר מספיק טוב עם מי שמוכן ללכת אליו ושישרת יותר שנים ויקבל תגמול. שזה קצת קשור, כי אתה אומר למעשה, תכפה עליו ואז הוא לא יעשה את זה, זה לא משנה את התוצאה הסופית. נכון, יהיה קצת קשור. אבל אני גם יודע שנגיד שדעתי הייתה אחרת, חרדים לא ילכו לצבא. עכשיו אני אומר את זה בצער רב, אם ימשיכו את המהלכים האלה, הציבור הזה, שאמרת, הוא מופיין מאוד, אבל זה ציבור שכולו היה בצבא. באמת. חלקם, היו פה, אני לא יודע מי ביום, היו פה רמטכ"לים, אלופים. מה שאני יכול להגיד על כל מפוני גוש קטיף, היו קצינים בצבא וכו'. אבל אני רוצה להגיד דבר אחד, בצער רב, שאני לא יכול להגיד על מפוני גוש קטיף, שאנשים פה הפסיקו ללכת. אני אגיד, אנחנו נהיה כמו החרדים.
הם יפסיקו ללכת. אני אומר את זה בצער. לא ברצון שזה יהיה. למה זה קרה? למה יהודי שפינו אותו מביתו עם דיניין... אני אגיד לך למה. ממשיך ללכת לצבא. אני אגיד לך למה. ואחד שמשנים לו את מערכת המשפט, או את הוועדה למינוי שופטים, אומר, אני יותר לא הולך. אני אגיד לך למה. זה קש ששובר את גב הגמל. במשך 46 שנים הימין פה בשלטון ומתאמר באנשים כמוני. אני הלכתי למלחמת לבנון הראשונה, למרות שהייתי נגדה, ידעתי שיהרגו חברים שלי, ידעתי שאין איזושהי סיבה מוצדקת, ידעתי שחברים שלי ייפצעו, ידעתי שזה גם יכול להיות אני, שהלכתי לא קרה לי, ובכל זאת הלכתי. הלכתי למלחמת לבנון השנייה, למרות שידעתי שהיא לא מוצדקת, ידעתי שיהרגו אנשים, ידעתי שיפצעו. גם אני הלכתי, אני באמת הייתי בעומק לבנון השנייה. אבל אתה תמכת או התנגדת למלחמה? אני לא שאלתי את עצמי אם אני תומך או לא, הייתי חייל. אז תסתכל על אנשים, גם אני מילאתי פקודות. אבל בלבנון הראשונה בניגוד לדעתי, לבנון השנייה בניגוד לדעתי, אינתיפאדה הראשונה בניגוד לדעתי, אינתיפאדה השנייה בניגוד לדעתי, גם בניגוד לזה. ומה עשו המתנחלים בזמן הזה? הלכו, הקימו התנחלויות בניגוד לחוק. ובגץ לזה שמפגינים נגדו, במקום להגיד לממשלה, היי, את חייבת לפנות אותם, אמר, לא נורא, אהרון ברק. הם, אתה יודע, הם תוקפים את אהרון ברק. אני 13 שנים מפגין כל יום שישי נגד בגץ, שהחליט שאפשר לפנות אנשים בשייח' ג'ראח והבתים שלהם. על מה? על מה ולמה? בלי חקיקה, בלי שהכנסת חוקקה את זה. ועדיין נחזור לשאלה, אז לאן מערכת היחסים בין מה שמכונה העם היהודי כולו? ה-48% שהצביעו בעד הממשלה הזו, צריכים להבין שיש להם רוב מקרי בכנסת, צריכים להבין שמותר להם הכל. רוב מקרי? למה אתה קורא לזה רוב מקרי? כי בגלל זה שזה 48%, זה לא, הם, לא היה להם רוב בבחירות. אתה שם כאילו גם את הרשימה המשותפת בתוך עם ישראל. אני, בתוך אזרחי ישראל. אין בעיה, והיו גם מפלגות ימין שלא עברו את אחוז החסימה. לא, בסדר, אין רוב לימין. לא היה רוב בבחירות, היה רוב בימין. אתה הסכמת שרוב העם הלך ימינה, זה משפט שלך. נכון. אז רוב העם ימני. כן, אבל יש גם ימנים... אז הממשלה הזאת מייצגת את רוב העם. אבל יש גם ימנים כמו גדעון סער, או אני יודע מה, אביגדור ליברמן, או בני גנץ, שהם ימין, אבל אחר. הם לא תומכים בהסתערות על בית המשפט. אז זה משהו אחר לגמרי. ועדיין השאלה, לאן? אתה עם ישראל, אני עם ישראל, לוגסי הצלם המתוק שלנו עם הכיפה השחורה, שגר בבני ברק, עם ישראל. לא יהיה לאן פה, המשולש הזה הולך? ההנהגה צריכה להוביל את המשולש הזה למקום אחר, למקום של יותר התחשבות, יותר התחשבות גם במי שלא הצביע בעדך. אבל בא ימין ואומר, התחשבנו. פיניתם מימית, לא שברנו כלים. פיניתם מצפון השומרון, לא שברנו כלים. פיניתם מגוש קטיף, לא שברנו כלים. כל מי שפינה זה הליכוד. השמאל עוד לא פינה אף אחד. גוש קטיף זה לא בדיוק הליכוד, זה קדימה יותר, אבל אוקיי. לא, קדימה הוקמה אחרי פינוי גוש קטיף. לא הייתה קדימה ב-2005. לא, אני אומר כי רוב חברי מרכז הליכוד בהצבעה של אריאל שרון התנגדו. אדוני, חברי מרכז הליכוד הצביעו בבחירות לאריאל שרון, לא אני. לא אני. אריאל שרון אמר, דברים שרואים מכאן לא רואים משם. חשבתי שזה צריך את זה. אני רואה את הנזק הביטחוני שבזה. אני רואה את הנזק של זה לאזרחי ישראל. אני מפנה אותם. עכשיו, צריך להתחשב גם בקבוצה הזו. אתה מוסי רז, אני עודד עם הכיפה הסרוגה, ולוגסי הצלם שלנו מבני ברק עם הכיפה השחורה. לאן המשולש הזה הולך? אני מקווה שאנחנו נדע למצוא לעצמנו דרכים, להידבר ולהגיע למקומות יותר טובים. איך עושים את זה? בהידברות. בהידברות אנחנו חותמים על זה. אנחנו צריכים לשבת שלושתנו, אני מוכן ללכת לקראת הציבור הדתי. אני לא פעם אמרתי את זה, קודם כל, שפוגעים בציבור חרדי, אני הראשון שקופץ. אני לא שמעתי אחד שקפץ שזרקו עליי אבנים. אני הראשון שקופץ שמשתמשים במכתזית נגד מפגינים חרדים. עוד לפני הח"כים החרדים עצמם. למה לא מתחשבים גם בנו? כשנבחרת ישראל משחקת בשבת, אני קורא להשתדל להימנע מזה. אני לא אומר שתמיד אפשר, להשתדל להימנע מזה. אבל איפה ההליכה לקראתנו? אתה מודאג? כן, אם אני לא יהיה מודאג, אז זה לא טוב. אנחנו חייבים להיות מודאגים. מילים כמו מלחמת אחים, זה כותרת או זה משהו שממשמש ובא?
לא, לא תהיה מלחמת אחים, זה דיבורים. לא תהיה מלחמת אחים, גם לא צריך לדבר על מלחמת אחים. לא מזה אני מודאג, אני לא חושב שזה בכלל על הפרק. היום הוא יום שיכנס להיסטוריה, שיעברו החוקים האלה בקריאה ראשונה. אקדח שמונח על השולחן במערכה הראשונה יורה במערכה השלישית, וזה יחליש את המדינה. זה לא יערוס את המדינה, זה לא יפזר את המדינה, זה יחליש את אוכלוסיית המדינה, גם כלכלית, גם ביטחונית וגם חברתית.